velando al fondo. זה על הוידאו רץ, אז אני חוזר, כמו שאמרתי בשלוש שניות האחרונות, מה שנעשה היום זה אינטגרלים לא אמיתיים
נדבר על מה שקראו לו בקורס הקודם אינטגרל מסוג ראשון, כלומר שהתחום לא חסום, ואז נעשה דוגמה אחת, נעשה אולי עוד דוגמה, נדבר גם על אינטגרל מה שנקרא מסוג השני, שהפונקציה היא זו שלא חסומה, ונעשה דוגמה, לא ניכנס פה עם בכלל למבחנים של אינטגרלים כאלה או משהו כזה, ונדבר על זה יחסית בקטנה, ואז נוכל לסיים. אני כמובן אשתף את המסך עם הליקס, אני רק צריך לפתוח אותו קודם. רק הערה קטנה, אנדרי אמר שסיימנו את ההרצאות, אם הבנו נכון, אז זה השתנה. נכין אותו, אני כבר רק כבר בואו נשמור אותו, יש לו מיני איזה תקלה או משהו להתפוצץ לי. למרות שבמחשב הזה, עכשיו זה כבר בן שנה ומשהו, זה עוד לא קרה. מחשב הישן, אתם לא יודע אם, זה נראה לי הייתם, אתם הייתם איתי אז בקיץ הקודם, שלא יודע אם אתם ספציפית, כן, אבל חלקכם, שפתאום המחשב החליט שמתפגר באמצע, ואז עשינו איזה חצי שיעור כתוב, ואז אני כל הזמן שומר את זה בהתחלה, מדי פעם מתקתק קונטרול S, אז אנחנו כבר בתרגול 12, איזה יופי, כל הכבוד. זה המקום אולי להגיד שלא יהיו תרגילי בית נוספים, ולא זוכר כמה תרגילים העלינו בסוף, 10 או 11. יש מצב שאני לא שומע אתכם? לא יודע. שומע? כן? כן, שומע. אוקיי, אז שאלתי אם אנדרי אמר שסיימנו את ההרצאות ברביעי שעבר, אז זה השתנה כאילו מאז? לא יודע, אולי אני אדבר איתו או משהו, דיברתי איתו בלא, לא טלפונית, וגם לא בצ'אט של האינסטגרם, דיברתי איתו במייל. אז הוא אמר לי, שמע, סנטריה מלא אמיתיים וזה, אז זה מה שאני עושה. אני האחרון שיגיד לא לחופש, מכירים אותי לא מהיום, ולכן גם אמרתי, אם נעשה משהו יחסית קצר, לא צריך להיות יצירתיים מדי ולקפוץ מעבר לפופיקנו, לפחות מה שאנדרי אמר לי, זה מה שנעשה, יכול להיות שבאמת הוא לא הספיק להתקן אותי או משהו כזה, מן הסתם הבנתם את זה כבר פחות יותר מהשבוע השלישי לסמסטר, יש איזשהו פער בין קבוצות ההרצאה, איכשהו הפער הזה היה אמור להיסגר, אבל להיות בטוחים מכל הכיוונים, אני בכל מקרה רוצה שנעשה מה שאמרתי שנעשה, את ה-2-3 דוגמאות האלו של אינטגרלים לא אמיתיים. אז שוב, אני אשתף אתכם את המסך שלי, זה יופי, אני גם צריך לעשות לעצמי זה חדש, זה דום שנה, אבל ככה זה, לעשות לעצמי פין, כדי שאחרי זה יראו אותי בפינה למעלה כזה, מדבר כשאתה מנופף בידיים תוך כדי. אז מה רציתי לעשות? עוד דבר, עשיתי, אני משתמש בליקס למגוון דברים כגון, לא רק ללמד, אז כשכותבים עבודה יותר נוח שרואים כמה שיותר ממנה, זה פונט קטן, אני רוצה שהפונט יחזור להיות גדול, איזה פונט נעשה? בוא נעשה 18, כמניין חי, זה גודל סבבה, כן. מה שרציתי לומר זה שתקנו אותי אם אני טועה, כי פשוט אני מלמד כבר יותר משנתיים, יותר מחמש שנים גם, הכל מתחרבש לי בטח מאז הקורונה בראש, אתם הייתם זה, אלה שספרתם כמה פעמים אני אומר, יאי זה תמיד טוב, שלחתם לי טבלה מסודרת. כן, כן, זה אנחנו. זה השנתון שלכם. אנחנו גם סופרים כאשר. מה זה? אנחנו גם סופרים כאשר, אבל אתה עושה את זה פחות מאנדרי. כאשר, אני, כאילו זה לא ביטוי, מילה אחת, אפשר לספור גם מילים, אבל זה נראה לי יותר זה. קיצר, אז מאז שסיפרתי לכם על אתי חבר אמיתי, אתם מוזמנים לנסות לספור כמה פעמים אמרתי את זה, כי זה באמת נכנסתי למוח יותר מדי. אז אני רוצה לדבר, כמו שאמרתי, בקצרה יחסית, על אינטגרלים לא אמיתיים, אפשר להוסיף את המילים על קצה המזלג. הרעיון מאוד דומה למה שעשינו במשתנה אחד, להסתכל על אינטגרל במרכאות אמיתי, כלומר רגיל, ולעשות לו גבול. למשל, סתם אני מזכיר את מה שקראו לו הסוג הראשון, איך אתם רוצים להגדיר אינטגרל מ-A עד אינסוף, של איזושהי פונקציה. אז בסדר, שתהיה אינטגרבילית על כל קטע סגור, לא דחוף לי. פן התיאורטי, א' כי זה תרגול, ב' כי הבנו שבאינפי 3 פחות חשוב מבקורס המקביל ומשתנה אחד,
אני לוקח איזשהו B, צריך לצוא גם חרוז ל-B, ומחשב את הגבול כאשר B שואף לאינסוף של האינטגרל. אז גם פה אנחנו צריכים לעשות, רגע, אז מה שצריך להעיר, הסתכלתי בצ'אט, אבל אם יש לכם את היכולת לשאול במיקרופון, כי אני אכנס לצ'אט זה כאילו טיפה לקטוע את זה בסופו הלמידה, מה, גם פה צריך סוגריים עם זה? לא, פה רואים את הסוגריים היפים, לא? כאילו, אני אישית על מסך מלא, אולי אם תעשו מסך מלא, אני חושב שרואים אותם סבבה יחסית, אז חרם שהסוגריים יהיו לא יפים, שנעשה PDF. מה נעשה פה? כן, אז מה נעשה בכמה משתנים? אז אינטגרל לא אמיתי במרכאות מסוג ראשון, שוב, אני אומר שככה קראו לזה בקורס הקודם, אז אני מרשה לעצמי לנקוט במונחים הנ"ל גם בקורס הזה. הרעיון הוא שיש לנו תחום לא חסום, לא, לא יודע מה, כן, לא יודע. כל המישור, התומן, אמרנו, אם לא אמרנו, זה המקום להגיד, במישור יש ארבעה רביעים, רביע הראשון, רביע השני, רביע השלישי, רביע זה, אז במרחב יש שמונה, זה נקרא, כל אחד נקרא תומן, עוד אולי ברבים זה תומנים, אני לא יודע, לשם עוד לא הגעתי, מסגרת שיעורי הלשון, אבל אחד מהם זה נקרא תומן, אז לא יודע, התומן השלישי, תחום לא חסום, לא חסר, תחומים כאלה שאינם חסומים, ואנחנו רוצים לחשב עליהם את האינטגרל, שוב, אני נכנס לתנאים התיאורטיים של הפונקציה האינטגרבילית פה, האינטגרבילית שם, האינטגרבילית בכל העולם, זה לא מעניין אותי. אנו רוצים לחשב אינטגרל על איזשהו תחום D של F, כאשר D תחום שאיננו חסום. על חשש, אנחנו נסתכל על התחומים, D חיתוך B עם 0.R, כלומר החיתוך בין D לבין כדור, סגור, לא כזה קריטי באינטגרל, אבל שיהיה, כדור סגור שמרכזו בראשית ורדיוסו R, ואז באמת אנחנו נגדיר את האינטגרל של F על D להיות הגבול כאשר R שואף לאינסוף, הרי אם הכדור רדיוסו שואף לאינסוף, חזקה עליו שבגבול הוא יחסה את כל התחום D, ואנחנו בעצם מקבלים איזושהי הגדרה מגיון מסוים, על D חיתוך, בדוק, חיתוך עם הכדור שלנו, למה לא תקטי הכל, זה נורא כבר התמונות, F, מה אנחנו עושים איזה DS או משהו, DA, NRF, שלא יש שם S מיותמת בלי איזה D, אז אתם מוזמנים. וזה שוב, מאוד מזכיר את מה שעשינו במשתנה אחד, פשוט צריך להכליל את זה. ככה אנחנו עושים את זה, ואני רוצה לעשות דוגמה אחת, כמו שאמרתי, נוכל להשיג את הסוג השני, עוד דוגמה, לא, זה משהו מעניין כזה, ואז נוכל לסיים. שאלות על הדברים שנרשמו פה עד עכשיו? אוקיי, אז בואו נעשה דוגמה, כמובן, הכל נלקח מן החוברת, אז חשבו את האינטגרל על איזשהו תחום D, תכף נגיד מי הוא, E במינוס X בריבוע, E במינוס Y בריבוע, DX DY, כאשר D הוא הרביע הראשון. עשינו את זה עם אנדרי, בכל זאת נעשה את זה פה גם? עשיתם עם אנדרי, נו, אז כן היה אינטגרלים לא אמיתיים. כן, היה. היה אינטגרלים לא אמיתיים, והיה פונקציית גמא ופונקציית בטא. אז התרגול הזה נצרך, בכל זאת. זה לא שלא צריך אותו, גם אם אין הרצאות השבוע. אם עשיתם, אז נראה לי חרם לעשות שוב פעם, אלא אם ממש בא לכם. למישהו ממש בא שנעשה את זה שוב? אני אקבל שתיקה, בדרך כלל זה שתיקה זה כהסכמה, ככן, אבל אני אקבל אותה פעם כלא. אם מישהו רוצה בכל זאת, אז שידבר או ינצור את לשונו לנצח, אז אני רק אעיר בקצרה מה מקבלים, אז משתמשים בהגדרה, קורדינטות קוטביות, עושים קצת הוקוס פוקוס ומסתובבים, ומקבלים שהאינטגרל הוא רבע פאי.
השלוים יסלח למספר הזה, איך הוא מגיע לכל חור, איך הוא בכלל אי בחזקת, למה שיהיה פאי? יש פאי. עכשיו, אם כבר עשינו דוגמה, אז יופי, זה מקצר את השיעור הקצר בתכנון שלי ממילא. עם האינטגרל הזה אפשר לעשות אינטגרל מעניין. אנדרי, יראה לכם איך עושים את האינטגרל של אי בחזקת מינוס איקס בריבוע וזהו? כן, בשביל זה הוא ראה את זה. לזה הוא קרא פונקציית בטא או whatever? הפונקציית בטא זה היה משהו אחר. זהו, זה נקרא פונקציית השגיאה בדרך כלל. אי בחזקת מינוס איקס בריבוע, אז כן, זו מסקנה מעניינת, כל הכבוד לאנדרי שוירה, אה, היה כיף בהרצה, אמרתי ככה, כל שבוע באים בפנים נפולות, נשמע סבבה. אז מסקנה, עם קצת רצון, קצת יכולת, עושים פעם אחת אינטגרל, עיגול פעם אחת מרובה כזה, כל מיני התחכמות, אפשר להראות שהאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, של אי בחזקת מינוס איקס בריבוע די איקס, הוא שורש פאי. בטח לזה פונקציה זוגית, אז כאילו חצי, אפשר גם חצי, זה שורש פחיק שתיים. כל אחד, מה שזורם לו, דרך אגב יש בחוברת, על זה לא נעבור, כמה שאני הבנתי מאנדרי, הוא לא דיבר על זה, בסמסטר הזה, לחשב, כאילו, מה בעצם קרה פה? אז זו שאתה דוגמה ספציפית. לקחנו אינטגרל כפול, והשתמשנו בו כדי לחשב אינטגרל במרכאות רגיל, בסדר, זה של אינטי 2. ואתם תתקלו בזה בעוד מקומות לאורך התואר, למשל בקורס במרוכבות, מן הסתם אתם עושים אותו בסמסטר הבא, לא יודע אם יש פה מהנדסים, אולי הם עושים את זה מהנדסה, אני לא יודע, כל אחד מכם עם ה... אני אסלח לכם בשבוע, אנחנו עושים את זה שנה הבאה. אז שנה הבאה, אז לא יודע, כל אחד עם הלוזים שלו, אז יש כזה איזה כל מיני משפטים שם שמאפשרים בדיעבד לחשב אינטגרלים מעניינים, של משתנה אחד, שכאילו הכלים הממשיים הסטנדרטיים לא יודעים לעשות, אבל כלים מרוכבים איכשהו עוזרים. קורס נוסף, אנליזת פוריה, מי שעושה הנדסה אולי קורא לזה אנדליסיה. אנליזה הרמונית, גם שם. אנליזה הרמונית, אנליזת פוריה, לא אנליזה מודרנית. יש הרבה אנליזה, זה קורסים אחרים. בכל מקרה, באנליזת פוריה, אז גם מראים כל מיני שיטות מעניינות כאלה, לא קשורות לכלום, לחשב אינטגרלים לא אמיתיים. אז גם בקורס הזה אפשר לדבר על זה. איך אפשר לקחת את הכלי, טיפה טריקי, אבל עדיין אפקטיבי, של אינטגרלים כפולים או יותר, כדי לחשב באמצעותו אינטגרלים חד-ממדיים, זה מופיע בחוברת, זה פרק 8, שוב, זה לא חשוב לי פה, אבל מי שרוצה, יכול אחרי זה לעיין, יש דוגמאות כאלה מעניינות. אינטגרלים שאתם מוזמנים לעשות כאילו את כוחכם ולחשב אותם ידנית לפי השיטות של אינטי 2 ואז לראות עד כמה, אם בכלל זה אפשרי וזה עוד כמה, אם זה כן אפשרי, יותר קשה מלהשתמש בשיטות של אינטי 3 ביקשו בצ'אט בפרטי, אני לא רוצה להסגיר אף אחד אם אני יכול להראות דרך גם אם כביכול ראינו בהרצאה אז בואו נעשה את זה בכל זאת בקצרה אז זה כאילו הקווים הכלליים, בכל זאת, בואו טיפה נפרט, אבל שוב, אם זה בהרצאה, בכל זאת, אז בואו אולי נזדרז מעט. דרך אגב, אפרופו החוברת, גם בחוברת, לא יודע, מי שפיזיקאי זה כבר בטח לא מעניין אותו, אבל מי שלא, אולי זה כן יעניין אותו, יש שם כל מיני, קראתי לזה שימושים אינטגרלים לא אמיתיים, קצת נפח, קצת שטח, אלא אינטגרלים רב-מדיים, סליחה. קצת נפח, קצת שטח, קצת פיזיקה, גם מפי 4 עשיתי איזה מין קובץ כזה, מכל מיני דברים, סכר שיש עליו מים, שטויות כאלה, זה לפני שעולדתם, נראה לי, קצת קבצים האלה, זה כבר לא זוכר בדיוק מה יש שם, אז גם מי שרוצה, יכול טיפה לרפרף, זה בגלל זה נפח חוברת, אני אוהב ללמד, ואז כאילו חוברת זה אקסטרה. וגם יש בה את כל התרגילים של התרגילי בית, אז תראו. בואו נעשה את האינטגרל שלנו בכל זאת, אז ביתר פירוט, האינטגרל שלנו שווה לגבול, כמובן שזה בעברית, כמו שרשמנו, R הולך לסוף של האינטגרל, D חיתוך עם הכדור שלנו, זה כמובן הפונקציה ועכשיו הרעיון הוא כזה,
D חיתוך עם כדור זה בעצם רבע עיגול, נכון, במקרה הזה. הרי מדובר על D, התואר הרביע הראשון, והכדור זה במקרה של R2 העיגול. אז אני בעצם רוצה לעשות אינטגרל על רבע עיגול. אני כמובן אעבור לקוטביות. אז D החיתוך 0R הוא רבע העיגול D0R שברביע הראשון. נעבור, אם כן, לקוטביות. אפשר לרשום מפורשות x שווה r קוסינוס, y שווה r סינוס, אבל תכלס אין לי פה צורך בלרשום מפורשות למה שווה x או y, רק לזכור שמינוס x בריבוע מינוס y בריבוע, שזה למתקדמים מינוס של x בריבוע ועוד y בריבוע, הופך אצלנו למינוס r בריבוע. כמו כן, מדובר ברביע הראשון, ולכן תטא שלנו עושה רבע מעגל, כלומר מ-0 עד למחצית פאי. R, טוב, הכדור ברדיוס R, אז R קטן הכוונה משתנה, מגיע עד ל-R הגדול, הפרמטר, אז R נמצא, R נמצא בין 0 ל-R, היה קוביאן הוא R, ולכן אנו נקבל, נעתיק את זה כבר עם הגבול, נעתיק עם הגבול, יאללה. האינטגרל שלנו שווה לאינטגרל, פותח פה כפולות, 0 עד R, 0 עד פאי חלקי 2, E במינוס R בריבוע, ו-R קטן וחמוד שמאפשר לנו לבצע את האינטגרל, אחרת זה האינטגרל שאיננו פתיר, נכון? ופתאום קצת פה R הזה, והוא הופך את הדברים לפשוטים. בואו אז נחשב את האינטגרל. תטא, מאן דכר שמה בתוך האינטגרל לא מופיע בכלל, אז אני יכול בפשטות להכפיל במחצית פאי, ולשנייה להיפטר מהאחר בתים האלה של התטא. ונשים גם מחצית פאי בחוץ שלנו. עכשיו, כאשר R שלנו הוא המשתנה של האינטגרל, אפשר להגיד בואו נעשה הצבא, T שווה, חדרה מ-T שווה מינוס R בריבוע או R בריבוע, אבל תכלס אנחנו יכולים להגיד בשלב הזה די בקלות מה הפונקציה הקדומה של הדבר הזה. R זה כמעט הנגזרת הפנימית, יש לנו פה מחצית פאי, אם אני טועה במינוס עם פלוס עם כמובן תתנו אותי, גבול R הולך לאינסוף של מינוס E ומינוס R בריבוע חלקי 2, הרי אם נגזור את זה, נקבל את זה, וצריכים להציב פה R שווה 0 ו-R שווה R, אז פאי חלקי 4 זה מה שניתן להניח בחוץ, כלומר פאי זה חוצה, להישאר פה עם הלימיט, ‫של מינוס E במינוס R בריבוע חלקי 2, ‫מינוס מינוס שזה פלוס, E בחזקת 0, שזה... ‫אה, לא, חלקי 2 הוא הוציא החוצה. ‫אמרתי מוציא החוצה, אז אני מוציא החוצה. ‫וכשמציבים 0, E בחזקת 0 זה 1, ‫אבל בואו נרשום את זה, ‫שאיך אנחנו יודעים. טוב, כאשר R שואף לאינסוף, המחר בת הזה, זה שיש לו 4 מכנה, שואף לאפס, ואנחנו נשארים עם, כמו שהבטחתי, פאי חלקי 4. אז זה הדוגמה הראשונה שרציתי לעשות, והמסקנה זה דוגמה השנייה שרציתי כאילו להסיק ממנה. יש שם עוד בדוגמה, במסקנה, עוד זה משחק או שניים קצרים, אבל עדיין משהו שקיים. אם האינטגרל הלא אמיתי, אז גם רציתי לעשות אותו. בכל מקרה, קודם כל, יש questions על מה שעשינו חשוב. אמרתם שזה היה בהרצאה, לא יודע אם בדיוק אנדריה עשה את זה ככה, אני מאמין שכן, אני לא רואה אחרת. שאלות?
אוקיי. אז המסקנה אומרת קודם כל, בוא נעשה הוכחה או משהו, הסבר, לא רוצה לשאול הוכחה כשזה תרגול, גם ברצאה אני לא אוהב לשאול הוכחה, זה מרגיש מחייב, פורמלי עד הסוף, אבל בכל זאת, אז הרעיון פה הוא כזה, קודם כל, האינטגרל שחישבנו שם על הרביע הראשון, הוא סימטרי לחלוטין, כלומר, אם הייתי רוצה לחשב את האינטגרל הזה על כל רביע אחר, הייתי מקבל את אותה התוצאה. הפונקציה היא תמיד חיובית, היא זוגית ביחס לשני המשתנים, הערנו שבוע שעבר על משפט כזה של פונקציה זוגית בקטע סימטרי לפי משתנה מסוים, אפשר כמובן גם להעיר משהו דומה על פונקציה סימטרית, זוגית סליחה, בכל אופן פה את החישוב בתרגיל האחרון אפשר לבצע על כל רביע ולהגיע לאותה התוצאה, לכן האינטגרל על R2 כולו שווה פשוט ארבע פעמים לאינטגרל על אותו על רביע בודד, וכפי שראינו זה בסך הכל יצא פאי. עכשיו בואו נראה שאנחנו יכולים לגשת אל האינטגרל הזה בשתי דרכים שונות, כן? דרך אחת היא הדרך שבה ניגשנו, בעצם הסתכלנו על רביע ואת הרביע הזה חישבנו לפי ההגדרה בעצם על ידי גבול של רבעי עיגולים הולכים וגדלים, כעת אבל אני יכול לחשוב על האינטגרל הזה גם באופן הבא. האינטגרל שלנו, אני אשקיע וארשום שני אינטגרלים של מינוס הסוף עד הסוף, כדי שנראה את זה. נו, מה יהיה? נעתיק את זה גם. ואם כבר אז בואו נעשה עוד שלב, לא רק של סימון אחר, אלא שבו אני משתמש בחוקי חזקות, כדי להפיק מכאן את הדבר המעניין הבא. לא, זה עוד נמחק אבל, אני לא קורא פה. או, יפה. זה מה שאומרים חוקי חזקות, ושוב, הערה שהערנו גם בשבוע שעבר, אמרנו את זה בפלא זוכן של מפורשות, תחת זה משהו שאולי נאמר, כמו שאמרתי לפני שבוע, בשבוע שעבר, או לפני שבועיים, עם נועם, יש פה פעמיים אותו אינטגרל, כאילו, אחד כפול השני, אני יכול לרשום את זה עכשיו, למה הרדתי שורה? זה ייכנס פה, אני ספק. יש פה מה שקראתי לו אז הפרדת משתנים, נכון? וזה אכן קורה פה, יש לי כאילו את האינטגרל של X, הוא לא מסרק את המשחקים של האינטגרל של Y, ואני יכול בהחלט להפריד ביניהם. כמובן, לסמן את זה באותיות. עכשיו, X, Y, T, חבר אמיתי, סתם אותיות, האינטגרל הזה זה אותו אינטגרל, גם עם X, גם עם Y, גם עם איזה עוד שבא לכם, כל אחד עם האותיות שהוא אוהב, זטה, אתה וכל אלה, אז אפשר לרשום פה בפשטות, שזה האינטגרל שמעניין אותנו בריבוע. וכשנוציא שורש, כי שוב, האינטגרל הזה לפי החישוב שעשינו בתרגיל הקודם שווה פאי, נוציא שורש, ונקבל שאכן זה שורש פאי. זה שוב, גם זה, כמו שאמרתי מכם, היה בהרצאה, מישהו ביקש שנעשה, אז בסדר, 10 דקות ניתן לו נורא. בכל זאת שאלות על הדברים שנעשו בדקות האחרונות? אוקיי. אני רוצה לעשות, אמרתי, גם משהו של אינטגרל לא אמיתי, so called מסוג שני, ואז פחות או יותר נוכל לדעתי לסיים. תרגיל, חשבו את האינטגרל, לא זה מה שעשינו, שיהיה בוא נגדיר את הנקודה, נציג לא בחוברת, כן. קודם כל, נתת ההגדרה של הפונקציה באינטגרל לא אמיתי מסוג שני,
אז אינטגרל לא אמיתי סוג שני, יש so called נקודה בעייתית במרכאות כזו שבסביבתה הפונקציה איננה חסומה. אז גם פה על חשש אנחנו יכולים לעשות מין משהו מתחכם כזה, יש לכם תחום D ויש לכם איזושהי נקודה בעייתית בתחום, לא יודע, X0, אנא ערף, אז קחו את התחום, פחות כדור סביב הנקודה הזאת, ואת הכדור תלכו ותקטינו. מה עשינו משתנה אחד? לקחנו קטע שהקצה שלו שואף אל הנקודה. תמיד גם זה חשוב, לא עוד כמה זה חשוב פה, שוב, כל הנושאים, גם אם לא אמיתים, לא כזה חשוב לנו בין שלוש, אבל עדיין. כשהיו לי באינטגרל לא אמיתי כמה בעיות, יותר מנקודה בעייתית אחת, או אפילו נקודה בעייתית אחת, אבל כזו שנמצאת באמצע התחום, אני אף פעם לא נוגע בככה. אני מפרק לסכום של כמה אינטגרלים, שבכל אחד ואחד מהם אני בודק את הנקודה בעייתית אחת, והדרישה היא שכדי שהאינטגרל המקורי יתכנס, כל אחד ואחד מהאינטגרלים שפרקנו יתכנס, וזה ממש ככה מגדירים את זה. כן, אפשר אולי לדון, אם היה אפשר להגדיר אחרת, ולאן זה מביא את המתמטיקה, אבל אם יש לכם אינטגרל כמה בעיות, אתם מפרקים אותו לסכום של אינטגרל עם כל אחד עם בעיה אחת בלבד, והאינטגרל הגדול מתכנס, ורק אם לאחד מהמחוברים, הסכום שקיבלתם מתכנס גם הוא. פה אני נושא, לא נכנס לרזולוציות האלה, א' כי תרגול, ב' כי כל הנושא חשוב ג' כי אם כשלא שמענו אנחנו בכל מקרה פחות דנים לעומקם של דברים. כן, דבר שאני רוצה לומר, זה פחות מה עושים כשיש נקודה בעייתית אחת, איך מטפלים בה, אז אמרתי, לוקחים את הנקודה הבעייתית, מקיפים אותה בכדור, ומשאיפים את רדיוסו של הכדור הזה לאפס, אז אם כן, אם בתחום D, הנקודה A, היא הנקודה, שימו לב, לכן אני חושב לשום ה' הידיעה, יש פונקציה שבתחום D יש לה אינסוף נקודות בעייתיות, כן, אבל שוב, אנחנו לא מתעסקים בזה כרגע, אם בתחום D הנקודה A היא הנקודה הבעייתית, נגדיר של F, הוא נגיש, מכל השחקנים במשחק, אנחנו נגדיר את האינטגרל של F על D בתור הגבול, איזשהו R הולך לאפס, של D פחות הכדור שמרכזו A, זאת אומרת, so R, שוב, D פחות הכדור, וכל פעם הכדור הולך וקטן, אני לא יודע, הידיים שלי לא יודעות לעשות את זה, כן, יש להם גבול מסוים שיכול להתכווץ, וזה פחות או יותר האינטגרל שלנו, שוב, מאוד הגיוני, אין לי פה הפעם שמאל, ימין, אין לי קצה, באמת, יכול לבוא מאינסוף כיוונים, זה מה שדיברנו לעבוד בתרגול שלוש או משהו כזה, אנדרי יש לו קצב, אמרנו קצב טוב, ועברנו מהר על דברים, אז ההגדרה שלנו פחות או יותר נראית כך. אני רוצה לעשות את התרגיל על זה, כמו שאמרתי, שאלות אבל על מה שרשמתי פה. אוקיי, אז יש פה תרגיל, גם תרגיל הזה מחשב נפח, אז למה לא שיהיה? אז תרגיל, בכוון הכל לוקח מהחוברת, חשבו את הנפח הכלוא בין גרף הפונקציה fxy שווה y חלקי 1 פחות x בריבוע פחות y בריבוע בין גרף הפונקציה, כאילו משום פורשות, מתחת ל גרף הפונקציה fx הוא מעל חלק מעגל היחידה שנמצא ברביע הראשון. כמו שאתה ככה, רבע מעגל היחידה שברביע הראשון. כמו שאמרתי מנועם, זה היה לפני שהוא דבר על זה לפני שבועיים על השימושים הגיאומטריים המיידיים של אינטגרלים, בכל זאת אני רוצה להעיר על זה גם בעצמי, בדומה, okay? בדומה למשתנה אחד שבו האינטגרל על a עד b של fx כאשר f גדולה שווה 0 מתאר את השטח הכלוא בין הגרף של f לבין הקטע a b על הציר,
ושני משתנים, האינטגרל על איזשהו תחום D של fxy, כאשר fxy היא באמת חיובית, או לפחות היא שלילית, כן? נתאר את הנפח, כי אמרנו הגרפים האלה הם תת-ממדיים, אז יש שם איזשהו נפח, נתאר את הנפח הכלוא בין הגרף של F לבין התחום D במישור או על המישור XY, ויש בחוברת שהוא אמרתי הרחבה על הדברים האלה, גם מהפן הגיאומטרי, איכשהו מקשרים שיש את הנוסחה של נפח גוף סיבוב, אם אתם זוכרים בית הספר, אם אתם זוכרים בית הספר מראים רק סביב ציר ה-X, אבל אפשר לסובב גם סביב ציר ה-Y, ולסובב בכלל איזה קו ישר שבא לכם, ותכלס, לסובב גם סביב דברים לא ישרים, סביב איזושהי נקודה, אבל זה סיפור אחר, ולחשב אורכים של דברים, או להראית המוסחה ב-NP2, לחשב אורך של עקומה, ושוב, אינטגרלים יודעים לעשות יפה מאוד, חישובים של מידות כאלה גיאומטריות, אורך, שטח, נפח וכו', אבל זה הפשוט ביותר, זה הכללה המיידית לדברים שרואים פה בבית הספר, כמו שאינטגרל של F זה השטח בינה לבין הציר, אינטגרל של F, מימד אחד נוסף, שטח הופך לנפח, ציר הופך למישור, ועל זו הדרך. אם רוצים פונקציה שחותכת גם את הציר וזה, שהשטח, כמה בסך הכל נפח יש, כן, שהשלילי לא יקזז את החיובי, אז עושים ערך מוחלט, ונפח בין שתי פונקציות זה ההפרש ביניהם, הכל אותו דבר, רק במקום שטח תאמרו נפח וכן הלאה, ובמקום fx ו-gx תרשמו fxy ו-gxy שוב, כמה שנועם דיווח לי לפני שבועיים, הוא נגע בנקודות האלה בשיעור שבו החליף אותי, אז מה אנחנו בעצם צריכים לעשות פה? אז אם כן, במקרה שלנו, d הוא רבע מעגל היחידה שברביע הראשון, ואנו צריכים לחשב את האינטגרל של הפונקציה הזאת על D. X, D, Y, Y, D, X. לפני שנעשה חישובים, שאלות על מה שאמרתי בדקות האחרונות? טוב, אז בחוברת חישבתי את האינטגרל באיזשהו קטע מוזר, אני לא יודע בדיעבד למה עשיתי זה, כי בפועל התחמקתי מלעשות את האינטגרל הלא אמיתי. הרעיון הוא כזה, סתם, תראו, יש את מה שתיארנו פה, כאילו נוסחה, הגדרה, whatever, אבל תכלס משתנה אחד, אם השנייה אזכיר את זה ואמחק, אם אתם רוצים לחשב את האינטגרל הבא, 0 עד 1 של 1 חלקי שורש x dx. סתם. וואלה, אינטגרל לא, לא אמיתי. אפס נקודה פונקציה לא קסומה בסביבתה. אבל לא צריך לי באמת להסתכל פה על הגבול, כי כשאני מבצע אינטגרל לזה, אז זה נהיה משהו שאפשר להציג בו את אפס. מקבלים בו בסך הכל 2. מה? אז אני אומר, זה משהו שפחות או יותר קורה גם פה. עכשיו, בחוברת, לא יודע למה הפתרון שעשיתי, לא משתמש בכותביות, אבל נראה מפתה פה סך הכל להשתמש בכותביות, ואז אולי באמת הכותביות תיתן לנו איזשהו אינטגרל א' מגעיל, ב' לא אמיתי, אז אני מנסה ברשותכם בדרך אחרת, נעבור לכותביות ונראה על מה המאומה. ‫הכותביות גם הופכות האינטגרל למלבני, ‫נכון? כאילו, התטא יהיה בין 0 לפי חלקי 2, ‫ה-R בין 0 ל-1, ‫ואז כאילו, תטא ו-R כל אחד ‫מסרק את המשחק שלו, ‫אינטגרל כזה, במרכאות שוב, ‫של הפרדת משתנים, ‫ואז אם R יעשה בעיות, ‫אז יהיה אינטגרל לא אמיתי ‫של משתנה אחד, ‫אנחנו נטפל בו בכלים ‫העומדים לרשותנו. ‫אז נעבור לכותביות, ‫אני רוצה להזכיר לכם, ‫שפי זה R סינוס תטא, ‫כי צריך את זה עכשיו לזה שלנו.
אולי אני אעשה את זה ככה. מה יקרה אם נעבור לכתביות ונראה איך זה משפיע על האינטגרל? אז y שווה r סינוס תטא, ואנו יודעים שמינוס x בריבוע מינוס y בריבוע זה מינוס r בריבוע, מכיוון שזהו רבע המעגל היחידה שברביע הראשון, תטא שלנו ב-0 לבין פאי חלקי 2, R שלנו בין 0 לבין 1, הקוביאן הוא R, ולכן אנחנו בעצם לכאורה מקבלים. תקנו אותי אם אני טועה, יש פה R סינוס תטא, ופה 1 פחות 4 בריבוע, וכל זה כפול R, נעשה שנייה את האינטגרל, נעשה גם את ה-dx, זה פסד 1, והאינטגרל מ-0 עד פאי חלקי 2, של d תטא dr. כן, תראו שאני לא... טוב, אז מה יש לנו באינטגרל המעניין הזה? כולי תקווה שאני לא שוגה פה כשאני מציב נכונה את הדברים. אז אנחנו יכולים... לעשות את האינטגרל לפי תטא בנפרד ואת האינטגרל לפי R בנפרד, אז שנייה, אינטגרל לפי תטא, אינטגרל לפי תטא, זה קוסינוס? לא, מינוס קוסינוס, נכון? כן? בין 0 לבין פאי חלקי 2, כפול האינטגרל של R, R בריבוע חלקי 1 פחות R בריבוע dr. טוב, האינטגרל של הקוסינוס זה 1, אני רושם רק את האינטגרל הזה. עכשיו תאמרו לי, ילדים חביבים, למה שווה האינטגרל הזה? למה שווה האינטגרל? יש על זה איזה זהות או משהו? אני אנסח את זה אחרת, האינטגרל... מתכנס או מתבדר? הוא הולך פה 1 חלקי 4 מינוס 2. שימו לב, הנקודה הבעתית היא 1. זה ארקטן. זה הנקודה הבעתית. זה 1 מינוס ארקטן R. לא, ארקטן זה 1 ועוד R ריבוע. כן. אני לא יודע שוב אם הרמנו לחשב, אבל תראו, אתם רוצים לחשב, בוא שנייה נרשום למעלה מינוס 4 ריבוע ועוד 1 פחות 1, כן, כאילו שזה הפוך, סליחה, 4 ריבוע פחות 1 ועוד 1 עם 1 פחות 4 ריבוע, כדי לקבל כאן את האינטגרל מ-0 עד 1 של מינוס 1 ועוד 1 חלקי 1 פחות 4 ריבוע. טוב, אינטגרל של מינוס 1 זה מינוס 1, ואת 4 ריבוע אנחנו צריכים לפרק למה שנקרא שברים חלקיים, 1 חלקי 1 ועוד R, ו-1 חלקי 1 פחות R, בואו שנייה אבל נעשה את השבר המתאים, אתה לא צריך בסוגריים תכלסים, נעשיתי אותו ככה. אז שוב, צריך לפרק פה לשברים חלקיים, ויש לנו את האינטגרל. מה הפירוק? תקנו אותי אם אני טועה, זה בהחלט יכול לקרות, אני לא רוצה עכשיו לעשות A ו-B, רוצה לראות שאני כאילו יודע מראש לעשות את זה. צריך לעשות פה איזה חצי, נכון? שיצא החוצה.
ואז 1 חלקי 1 פחות R ועוד 1 חלקי 1 ועוד R, נכון? זה הפירוק אם אינני טועה. ואז אלן, ואז אלן באחד הוא בעייתי. האינטגרל הזה מתבדר. כן, א' תראו שלא שגיתי כשפרקתי פה לשברים חלקיים, וב' האינטגרל שקיבלנו פה הוא אינטגרל מתבדר. עכשיו, לא יודע אם אתם מסתכלים בחוברת או משהו כזה, אבל שם רשום משהו קצת אחר. ואני מזמין אתכם, קחו איזה 20 שניות. צריך להיות שם מינוס, באחד חלקי אחד מינוס ארבע. איפה? רובי, מה יוצא? לא, לפני, לפני, כן. מינוס? לא ביניהם, לפני האחד חלקי אחד מינוס ארבע. כאן? כן. למה? איפה זה החישוב? אם אני עושה מחנה משותף, אז כאילו במונה יהיה לי 1 ועוד R ועוד 1 פחות R, שזה 2. ביחד עם החצי זה 1, זה מה שאני רוצה, לא? כאילו מינוס פה לא יעשה לי טוב, מינוס פה ישאיר לי R במונה. זה לא R פחות 1, זה R 1 פחות R, כן? אז הם צריכים להיות עם פלוס ביניהם כדי שער... כן, כן, פשוט עשו לי זה... כן, שער התבטלו. אז מה שאני בא להגיד זה, קחו, זה, לא יודע, חצי דקה, פחות, כמו שאין לכם לנכון, ותקלידו בתוכנה המועדפת עליכם, אתם עושים קורס באיזה שימושי מחשב מתמטיקה, עושים קורס כזה בשנה א'. כמובן שאני מקליד עכשיו בוולפור, כן, אבל... היה לי מתמטיקה, כאילו, מבוא לתכנות מתמטיקה, אבל שינו את זה לפייתון. אוקיי. באיזשהו שלב מניחים, באיזשהו שלב בתואר מניחים שאתה יודע מטלאב. דווקא מטלאב? לא, מטלאב זה לא... כאילו זה אחלה דבר, אבל לא נראה למשהו שהולכים איתו, מה שנקרא, למכולת, כן? עדיף להכיר דברים קצת אחרים, אבל בסדר. מה שאני אומר זה כזה. בגלל שמדובר פה באינטגרל לא אמיתי, השאלה אם הפעולה שעשינו של הצבא היא פעולה שמותר לעשות, כן? שוב, אנחנו בדרך כלל בתרגול, אנחנו מעדיפים להימנע מהדיון במה קורה בדיוק, מה בדיוק קורה בזה שלנו, המשחקים הפורמליים, אבל פה, כשכאילו ביצענו את הצבא, קיבלנו פה... השאלה עם ההצבה, שוב, מה שבא להגיד, אם היה מותר לנו לבצע את ההצבה, כי לפחות איך שנשחק את המשפט פעם קודם, מישהו בחוברת, שהפונקציה תהיה רציפה וכן הלאה, ולא כזה ברור, האם הפונקציה רציפה פה, כן או לא, האם בכלל מותר לבצע את ההצבה. כי שוב, בחוברת, כנראה זה הסיבה, מלכתחילה שבחוברת, נקעתי בגישה אחרת, בכלל עשיתי כותביות, אלא נטו, כאילו כן עשיתי הצבה, אבל משהו מעט שונה. אז השאלה מעניינת, כי שוב, פה אני מסתכל על מה שבא אתם חובר, כי באתי הוצאה אחרת. השאלה היא איפשהו יש הודעות. צריך להבין איפה השגיאה. השאלה אם יש לי עכשיו זמן סביר לחשוב על זה? לא. אבל כן להקליד את זה איפשהו שיגיד לי את התשובה, זה שאלה אחרת. כי מחשבון אינטגרלים כפולים, כי תחום פה הוא די בעייתי, זה משהו שפחות יש... בנמצא. זה אמור אבל להתכנס. זה אמור להתכנס. הרי יש לי את התוכנה שמאחורי הוולפאו, המתמטיקה יש לי על המחשב, כאילו ראשון מהאוניברסיטה, אבל הראשון פאג, לפני שבועיים, ב-23, ולא טרחתי לחדש אותו מאז, זה כנראה חבל שלא עשיתי את זה עכשיו. קבלים רישיון למתמטיקה, לוולפאו מתמטיקה מהאוניברסיטה? מה זה? מקבלים רישיון לוולפרם מתמטיקה באוניברסיטה? תלוי מה הדרג שלי. כן. סטודנטים לא מקבלים? תלוי איזה סטודנטים. תואר ראשון. אני לא חושב. אבל? אני לא חושב.
יש גם דברים שעולים כסף, כאילו פר רישיון, אז אתה יכול לבקש, אבל כזה עושים לך רגשי. תראה, זה 600 שקל, זה ממש חשוב לך התוכנה הזאת? אז אתה אומר לעצמך, תכלס לא כזה חשוב לי, כאילו, אז אתה מוותר. אבל הוולפורם זה ראשון מחלקתי, כאילו, האוניברסיטה קונה את זה באופן גורף, וכל מי שזה, זה. אני לא יודע איך זה עובד. אני זוכר שכשהייתי בתואר ראשון, והיה צריך לעשות, היה צריך את המטלאב, והייתה אז תוכנה שנקראת מייפל. השנה הייתה 2010, כן? זה לא יודע אם נולדתם אז. היה צריך להשיג את זה לבד, כי היה, לא יודע, מישהו השיג איזה פרוץ כזה, וכולם רכבו עליו. לא קיבלנו את זה באוניברסיטה. היית יכול לבוא לאוניברסיטה, לעשות על המחשבים של האוניברסיטה, אבל שיהיה לך בבית, זה לא היו נותנים לנו. בכל אופן, האינטגרל שלנו פה, כאילו, מה שבא להגיד בחוברת, יצא לי תוצאה אחרת, זה פשוט יש טעות. השאלה היא, האם הטעות היא איפשהו שם בחישובים, איפשהו פה בחישובים, איפשהו יותר בתיאוריה של, רגע, מי שמחה לבצע הצבא, כשמדובר באינטגרל כזה שהוא לא הקינדר הכי בוינו, מה שנקרא, כן, לא האינטגרל הכי אמיתי, אבל נראה לי שעשינו פה בסדר, כי אם אנחנו באמת היינו מסתכלים על ההגדרה של האינטגרל, כלומר על משחק כזה של בוא נסתכל על סוג של טבעת, כן, הרי מה יהיה פה? הרבע מעגל פחות כדור קטן שמקיף את הראשית, זה כאילו מין טבעת כזאת שכל פעם הולכת ומתקרבת להיות רבע מעגל, הולכת ומתקרבת אל הנקודה הבעייתית ש... לא, סליחה, נקודה הבעייתית זה הלמעלה, זה לא הראשית, זה לא 0-0, זה 0-1 במקרה שלנו, ותכלס גם הנקודה 1-0. אז עכשיו אני מבין אולי מה הבעיה. מה שאמרתי על פה ככה שזה לא חשוב, וזה פתאום בא ידי ביטוי. כן, לפונקציה הזו, תקנו אותי אם אני טועה, בתחום שלנו יש שתי נקודות בעייתיות. יש את הנקודה 1-0 שיושבת על ציר ה-X, אי אפשר להציב 1-0. ויש את הנקודה 0-1 שיושבת על ציר ה-Y, וגם אותה אי אפשר לחשב. אז יש פה משהו קצת טריקי, כי אני לא יודע אם זה משנה שוב ברמה הטכנית, כן? אבל אולי באמת נשקיע בזה. לא, לא, אם כבר פתחנו את הדיבור הזה, אתם רואים, הזמן פה זאת עובר כשנהנים. אז יש פה נקודה חשובה. יש כאן שתי נקודות בעייתיות, 1-0 ו-0-1, בקצוות של התחום. אז שווה לחלק את האינטגרל ל-2, שמינית רביע ועוד שמינית. כן, שמינית ושמינית, לא שמינית רביע, שמינית, כאילו בסך הכל חצי רבע כוונתי. אז לכן נחלק את האינטגרל לשני תחומים, תחום לשני תחומים, P1 יהיה השמינית התחתונה, זאת היא שתטא רצה בה מ-0 עד ל-פאי חלקי 4, ו-D2 יהיה השמינית העליונה, שבה תטא רצה מפאי חלקי 4 לפאי חלקי 2. אז בואו, הנה, יש פה מה לדבר, האינטגרל הלכאורה תמים למראה הזה. בכל אחד מהאינטגרלים אנחנו יכולים בעצם לעשות את האינטגרל עבר הגבול הבעייתי. בכל אחד מהאינטגרלים נשתמש בהגדרה אל עבר הגבול הבעייתי. מה קורה על D1? אז על D1 אנחנו מסתכלים על הגבול כאשר R הולך ל-0 של D פחות הנקודה הבעייתית, עם איזשהו כדור קטן. פתח לציין, אנחנו חושב זה כעל כאילו כמעט שמינית שהולכת, תחשוב, כמעט משולש פיצה, שהוא לואודינג כזה, והוא שואף להיות המשולש פיצה כולו.
במקום להוריד רק כדור אחד בפינה, אז כאילו מה זה התחום מעצבן הזה? מה אנחנו עושים פה? לא יודעת זה נכון? של הפונקציה שלנו, ואז קראתי לו עכשיו D1, אז הנקודה הבעייתית פה ב-D1, זה הנקודה 1-0, ובאופן דומה, לעשות משהו על D2, ועל D2 מדובר בנקודה הבעייתית שהיא דווקא 0-1, פחות כך אמרתי, נכון, D2 תשמית התחתונה, כן, העליונה, ואז הרעיון פה שהוא פחות או יותר, אותו הרעיון כמו שתיארנו פה, אבל צריך להיזהר פה לעשות את זה על כל תחום בנפרד. ולכן אני אומר, עדיף כנראה לגשת על האינטגרל שלנו, לא בתור פחות הכדור, אלא איכשהו המשולש פיצה, פחות החתיכה התחתונה שלו, אז שוב, קצת בדיעבד מורכב, שם בחוברת כנראה לא שמתי לב לבעיות האלה, וחישבתי אותו ככה הלאה בבעלה, אם כי יש פה בהחלט, יש פה בהחלט על מה לדבר, אז אינטגרל עם שתי בעיות, היה צריך לשים לזה לב, בוא נגיד שעדיף לעשות אינטגרל y חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, או משהו בסגנון, והיה יותר פשוט עם נקודה אחת. שוב, אני לא יודעת כמה זה משהו שיהיה חשוב, לכן אני מרשה לעצמי, כמו שאמרתי, להתמקד בכל זאת בדוגמאות טכניות יחסית פשוטות, אז אני ארשה לעצמי לעצור כאן, אני חושב. נעבור לקוטביות, y שווה r סינוס, אנחנו יודעים ש... טוב, בסדר. נעבור לקוטביות, אני אעבור כזה בשבילכם. וכן הלאה, ושוב, אבל מאותם השיקולים שראינו האינטגרל התבדר. בסופו של דבר, כשאנחנו מתקרבים לנקודה הבעייתית, נגיד לנקודה, עזבו אלה את 0-1, תגידו לי וואלה גם המונה מתאפס, אולי הפונקציה היא סבבה, כן, מבחינת גבול כאילו, אולי הפונקציה כן חסומה, אבל הנקודה 1-0. הנקודה 1-0, המונה מתאפס, אולי איכשהו הוא מאלף, משאיר בזמן, במקום סביר, את הפונקציה כולה, לא מאפשר למכנה לשאול, לקחת אותו לאינסוף, אבל באינטגרל השני, כשהמונה הולך לאחד והמכנה הולך לאפס, אחרי הצבא, היה לנו את האינטגרל שוב, של 1 חלקי, בסופו של יום, 1 פחות R, שאנחנו יודעים שזה אינטגרל מתבדר. ושוב, כמו שאמרנו בעל פה, ברגע שמפרקים את האינטגרל הבעייתי שלנו לסכום של כמה בעייתיים, מכיוון שיש כמה בעיות, צריך שכולם יתכנסו. היה ו... יש אחד בעייתי, קברת עוונות, כל ה... כאילו, בעייתי כוונתי זה כזה שלא מתכנס, כל האינטגרל מתבדר, ושלום על ישראל. אז זה פחות או יותר מה שיקרה פה, אבל שוב צריך לשאול את זה באופן קצת יותר מסודר ומעודן, והדוגמה הזאת בדיעבד הייתה מורכבת יותר מדוגמאות שבכל מקרה תכננתי להציג. אז פחות דחוף לי להציג אותה. כן, יש בחוברת, אם רוצים, עוד דוגמה נוספת, אבל שוב, ברמה הטכנית זה די חוזר על עצמו. אז לא יודעת כמה זה קריטי, יש כאילו דוגמה עם שורש. 1 חלקי שורש, x בריבוע ועוד y בריבוע, ואז זה יהפוך להיות 1 חלקי בסך הכל, משהו שאנחנו כן יודעים שיתכנס, כמו הדוגמה שמקודם הערתי, של משתנה 1 ואז מחקתי על 1 חלקי שורש x. זה כאן אינטגרל שהוא מתכנס, הוא אינטגרל לא אמיתי, אבל כמו שראינו אז אפילו לא צריך לחשוב עליו כעל גבול או משהו. אפשר כאילו להסתכל על הפונקציה הקדומה ולהציב בה את הנקודה שכבר בפונקציה קדומה היא לא בעייתית. טוב, מה בכל זאת כן רציתי לומר עוד, יש לנו סוף סמסטר, אולי דברים שצריך להגיד. אז קודם כל, התרגלי בית. אמרתי כבר לאורך הסמסטר, אולי גם אמרתי יום בהתחלה, אני לא זוכר מה לפני שעה, אני כבר מחוק, שיהיה לכם ילד או ילדה קטנה, אז תראו שכאילו אפשר לישון הרבה פחות ממה שאתם רגילים, אבל אתם הרבה פחות גם מתפקדים בשעות שאתם יודעים. אז הנקודה הראשונה שאני רוצה לומר זה סיפור של תרגלי בית. לא זוכר כמה בסוף שמנו, נראה לי 11, נכון? תקנו אותי אם אני טועה, או 10, לא זוכר. צריך להגיש, אם יש X תרגילים, להגיש, תגישו X פחות 2, זה מספיק. אם מישהו רוצה שיבחרו לו את ה-X פחות 2 הטובים מתוך X או X פחות 1 שהוא הגיש, אז אין בעיה, תגישו,
כמה שצריך, עדיף שכל אחד מכם יגיש פשוט איקס תרגילים. כל מה שיש, נראה לי זה יהיה הכי חכם, כי אם יש טעות חישוב באיזה משהו, זה לא בטעות יערוס את ה... במקום 100 בציון תרגיל לכם 99, זה יבס אתכם, אני יכול לספר לכם, להעיד לכם אישית על עצמי, לא בכל קורס קיבלתי 100, תחשבו אותי, תראו בי מישהו שאני לא, אבל יש קורסים, אינפי 3, נראה לי זה על זה מזמן, לא זוכר, יותר מ-10 שנים, אבל אינפי 3, אינפי 4, יש לי יותר מקורס אחד שיש בו 99. למה? כי תרגילי בית, הייתי עושה, זה היה חלק, ככה הייתי לומד טוב, הייתי עושה אותם לבד. מעמיד מול התרגיל, אני מול התרגיל, שובר את הראש, כדי ככה זה הגורם לי ללמוד ולהצליח. שוב, בקורס היה 99, כן, אז זה סבבה. אלא אם אתם אנשים של 100 בדיוק. אבל אז היה מצב שכאילו, בדיעבד, אתה סתום, תעזר בחברים גם, רק כדי להשוות תשובות בסוף. אז עוד לא היה תרגילים מהחוברת, כן, אני הייתי מתרגל, מרצה, אמרתי, יאללה, שאתה חוברת, שאין סיכוי שאף אחד לא יודע מה התשובות שלא יקבל 100. אז בתרגיל קיבלתי פחות מ-190 ואז כאילו ציון המשוקלל יצא 99, אז גם אינפי 3, גם אינפי 4 למיטב זיכרוני, אולי גם זמירה לגבי רוכבות, תרגילים כאלה שהציון קורס, שהציון הסופי שלו עם 9, לא עם 0-0, בגלל ציון תרגיל שהוא לא 100, אז תגישו כולכם נראה לי עד כמה שאתם יכולים, כן, כל אחד מכם עמוס וזה, בית ספר, הנערף, קורסים אחרים, עיסוקים שונים ומשונים, אבל התרגילים שוב נלקחים מהחוברת, כאילו באמת זה ברמת להעתיק להדביק, אם אין זמן לתרגל כמו שצריך, ונראה לי זה שווה את בשביל המאה לפחות בציון התרגיל. זה דבר אחד. דבר שני, אני אשתדל, ואני לא יכול להבטיח, שלקראת המבחן נעשה אולי איזשהו שיעור חזרה, אני לא יודע אם אחד המרצים או מדר או נועם הבטיחו, אני בלי קשר אשתדל שנעשה משהו כזה. מישהו מכם זוכר בשלוף מתי המבחן? 15 לשני. כן, זה האחרון שיש לנו. כן, זה באמת רחוק. אז אני לא יודע, נראה, אני מלמד גם בחולון, שם הסמסטר הבא כבר מתחיל ב-13 השנים, אני לא טועה. אז נראה, שוב, לא יכול להבטיח, אבל אני באמת אשתדל. כמובן שאני משתדל להיות זמין במייל, הרבה מכם שולחים ויודעים. כמובן גם בקבוצת הוואטסאפ, היא יחסית לא פעילה, אבל אני גם לא מתלונן. אתם צריכים טובים, אתם לא צריכים אותי כדי לדעת דברים בסך הכל. שוב, אני אשתדל להיות זמין בכל אלה. כשזה יהיה מוכן, כמובן אני אשלח בוואטסאפ ואני אעלה, אבל כמו שסימו שראיתם מה שעשינו פה היום, היה די דל ושוב, דעתי, אני לא רוצה לעשות נחס, דעתי לא כזה חשוב. יש מישהו שאלות? אני רוצה לשאול שאלה על התרגיל הזה. כן. למה הנקודות הבעייתיות זה רק 1-0 ו-0-1? כי יכול להיות נגיד כל עיגול היחידה, לא? אני מסכים. אני מסכים, אבל הרעיון הוא שאם אני, שוב, אני כאילו, כמו שאמרתי, זה בגלל שאיך שעושים עיגולות אינטגרציה, לא? שזה כאילו, מ-0 עד השורש. אני כאילו מתקרב, כמו שאמרתי, אני לוקח כאילו כמעט משולש פיצה ומתקרב אלא משולש השלם, אז כאילו דין נקודה כדין כל הנקודות, אבל אם חושבים על זה ככה, באמת במבט שני, אולי כבר מלכתחילה עדיף להגדיר את האינטגרל באופן הזה, כן, אולי זו באמת הדרך הכי הגיונית לפתור, לעשות את האינטגרל עד מעגל עם רדיוס R, ולהשיף את R לאחד. כן, אולי לא להיצמד להגדרה היבשה של, אוי, נקודה בעייתית, מה נעשה? נוריד אותה ונתמודד עם המחיר. אז אם כבר הערת את זה, ואנחנו עדיין פה, רובנו, כמה עזבו כבר, רובנו עדיין פה בשיעור על הליקס, אולי כדאי שנרשום את זה ככה, אולי כדאי שנתחרט, תמיד טוב להתחרט. ככה המתמטיקאים עובדים, כך סיפרתי לכם, מן הסתם יודעים, זה ארן פין, שמנסים משהו זה לא טוב, מנסים משהו זה לא טוב, מלא איטרציות, עד שמקבלים משהו סביר. מתמטיקאים מספיק מתקדם, מספיק סביר כדי שיכול לפרסם את זה באיזה ז'ורנל או משהו כזה. אתם לא, עוד לא שם בשלב הזה של הקריירה שלכם כנראה. אז אני באמת, אני אתחרט. מה שאתה אומר זה דברים יפים ואני רוצה לרשום אותם במקום מה שאני רשמתי. המעגל כולו, כן, שפת המעגל, כולה היא בעייתית.
ולכן נסמן ב-DR את רבע המעגל שמרכזו בראשית ורדיוסו R ברביע הראשון, ונחשב את האינטגרל שלנו תור הגבול של האינטגרל הזה. כאילו על אחד, כן. אז כאן מה שעשינו, נעבור לקוטביות, תטא בין 0 ל-2 פאי, R בין 0 ל-R הגדול הזה, יעקוביאן הוא R, ואז כאילו בעצם נקבל פה, בגבול R הולך E, הגבול R הולך ל-1 של אינטגרל מ-0 עד פאי חלקי 2 כפול האינטגרל מ-0 עד R של R 1 פחות R בריבוע, כמובן שחסר לי פה הסינוס, R D R D תטא, ואז זה מה שקרה לנו מקודם, כאילו הגבול פה באחד הוא לא קיים. האינטגרל של סינוס, שוב, זה מינוס קוסינוס, יוצא אחד בתחום הזה, והארבע ריבוע חלקי אחד פחות ארבע ריבוע, מוציא את ה-R החוצה, נשאר עם בסופו של יום אחד חלקי אחד פחות R, שזה אינטגרל לצערנו מתבדר, כי זה לן. לן של אפס זה... מינוס אינסוף. אבל זאת אומרת, עדיף בהחלט יש לו בדיקה. שאלות נוספות, חברים. כן. מה שנגענו בו בסוף בהרצאה, שזה היה פונקציות גמא, פונקציות בטא, כל הדברים האלה, אנחנו לא ניגע בזה יותר, נכון? זה לא משהו שאנחנו נדע להתייחס אליו מעבר ל... אוקיי, עשינו את זה בהרצאה. כן, זה פונקציות גמא, זה כאילו דוגמה ל... האמת שמעניין אותי באיזה בדיוק הקשר אנדרי אמר את זה, כן, זה... בלי הקשר, פונקציה גדיר פונקציות גמא ופונקציות בטא ועשיתי כל מיני זהויות. לא, פונקציות גמא כאילו, שוב, זה אינטגרל לא אמיתי וזה, כן. פונקציות בטא, כאילו, יש שם... כאילו יכול להגדיר את זה, אבל כאילו פונקציות בטא היא כן פונקציה שני משתנים. כן, זה כאילו, לא יודע בדיוק למה קורה בטא, אבל בדרך כלל זה עושים, זה כאילו פונקציות בטא של... A, B, גם ה-A, גם ה-B, חלקי גם ה-A ועוד B. משהו כזה, אבל הוא הגדיר את זה עם אינטגרל האמיתי, ועם סינוסים וקוסינוסים וכל זה. כן, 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 אז אני אומר, אפשר להציג גם את בטא באמצעות אינטגרל לא אמיתי, שהמשתנים מופיעים במעריך, כן? בטא של A, B זה קוסינוס בחזקת משהו של A, אם לא טועה, שני A פחות אחד, וסינוס שני B פחות אחד, משהו כזה. כמובן יכול להסתכל בוויקיפדיה, אבל לא נוכל אחר. וזה כאילו באמת אינטגרל לא אמיתי של פונקציה שיש בה שני משתנים כאילו, אבל אולי הוא, שוב, נראה לי הוא העיר את זה רק כאנקדוטה, כאילו הנה תראו אינטגרל לא אמיתי שיש לו שימושים כאילו מהכאלה ואחרים, לא יודע, לא יודע בדיוק שהוגעתי בהרצאה, לא אספר לכם בדיוק מה קרה שם, אתם הייתם שם, אבל אנחנו פה, לא יודע. שאלות נוספות על מה שעשינו פה, חברים? טוב, זה שאלות נוספות, אני חושב שאנחנו יכולים לסיים, כמו שאמרתי, קצת יותר מוקדם מהרגיל, לא נתלונן על שום דבר. אז כמו שאמרתי, שזה להיות זמין עד למבחן, וספציפית בימים שלפניו, לבצע איזשהו חזרה, ואני לא יכול להבטיח. עד אז אני מקווה שתשמרו על עצמכם, תהיו לי בריאים, ואם הכל הולך כשורה, אז ניפגש גם מתישהו בהמשך, אבל כל אחד מכם במסלול שהוא עושה, יש לי מרוכבות סמסטר הבא, זה תרגול. זה מתרגל רק את הבוגרים אבל. זהו, זה בצהריים, אז כנראה זה לא אתם, יום ראשון ב-12,
אתם יכולים לבוא, אתם רוצים? סמסטר שעבר. למה יש את רם? סמסטר שעבר היו לי כמה תיכוניסטים, גם במרוכבות, גם בגיאומטריה, שבמקום בקיץ הם עשו בסמסטר ב', לא התלוננתי, תמיד טוב שיש סטודנטים טובים, ולא, אתם לא יכולים לבוא רק אתם מתגלגים אליהם משהו כזה. בכל זאת, מישהו, משהו לסיום, אני חושב שאני חודל את הזום. רק שאלה קטנה, מישהי מהאגודה ביקשה ממני לשאול אותך איזה קורס אתה מעביר ביום שלישי. לא ברור לי למה, אבל לא יודעת, מישהי מהאגודה שאלה אותי. זה קצת כללי מדי, איזה קורסים אני מלמד ביום שלישי הקרוב? כנראה, נראה לי שזאת הייתה הכוונה. או בכללי בשלישי בסמסטר הזה. אז קודם כל, מוזר שהיא לא מכירה את, חוץ מהכיר את זה, את מה שנקרא קטלוג הקורסים של בר אילן. יש לזה שם יפה, כמו שיש את האינבר, זה נראה לי נקרא שוהם או משהו כזה, כי זה כאילו אבן חן אחר. שוהם, כן. אז שם אפשר להקליט את השם שלי נגיד, ואתם רואים את כל הקורסים שאני אמור ללמד. אפשר למצוא שם קורסים לפי, כאילו זה נוח מאוד לדעת. אתם נרשמים בתחילת השנה דרך האינבר, אז הוא משקר, הוא לא מספר לכם על כל הקורסים שיש, לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל הוא כאילו חוסם לכם קורסים כי הוא חושב שאתם לא, שתיימתם דרישות קדם או לא יודע מה. אבל מסתכלים בקטלוג ואז רואים בדיוק איזה קורסים יש או אין, זה מאוד נוח. וכשאני התחלתי ללמוד, זה היה קובץ PDF. אחד גדול כזה, והיית אמור לגלול בו ולמצוא את הקורסים שאתה רוצה. עכשיו זה פשוט המקליט שם של מרצה, סלש מספר קורס, סלש יום, סלש שעה, סלש whatever. אתה יכול למצוא אותו. גם אז היה לכם קונטרול F. מה זה? גם אז היה לכם קונטרול F. לא, זה היה קובץ PDF כזה בעייתי, כי זה כאילו היה עם כזה רווחים יפים כאלה תמונות. יש לי גם עכשיו, בדיוק, אני עבדתי יום בגלל זה, המתחלה, זה פונט היה קטן, כתבתי קצת דברים שצריך לעבודה. אז יש לי פה איזה ספר של קונווי, מג'ון פוי, אולי שמעתם עליו, ג'ון קונווי, מתנקה ידוע, שהקונטרול F לא עובד לי, אני לא יודע במה הוא דפיס את זה, מפה כתיבה, אבל אני מחפש פה מילים, אני רואה את המילה מול העיניים שלי, אקוויבלנט, whatever, והוא לא מוצא לי אותה. No matches were found, אני עכשיו על ה-PDF, כן? בקיצור, אז יש לכם את הקטלוג קורסים הזה, ומה שאני בא להגיד זה שבימי, אני לא מבין את השאלה עד הסוף, כנראה שגם את לא הבנת, וזה לא אשמתך, כן? לא נוסחה היטב, אבל ימי שלישי יש לי, יום שלישי הזה יש לי ב-10 את המתמטיקה של הגיאוגרפיה, אתם רוצים להצטרף, אותי חבר אמיתי, לאחר מכן ב-12 יש לי מתמטיקה של מדעי החיים, זה שתיהן הרצאות, ואז ב-2 יש לי תרגול אלגברה לינארית אחד של מדעי המחשב. יש לי אחרי זה גם הרצאה אינפי אחד, אבל זה בחולון, אחרי הצהריים. זה מה שיש לי ביום שלישי. סבבה, אני אמסור לה, תודה רבה. אוקיי, כמובן אני יכולה לקרוא אותה לישירות אם יוצא. עוד שאלות למישהו? טוב. זה היה, בלי בריאים. תהיה שלום ותודה על הדגים. להתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי. ביי, תודה רבה.